שיר לילה טוב, כתבה ריקי זקן. להקשיב ללילה ולמה שהוא מביא, הלילה משתף, הלילה לא מחביא. שולח כוכב לנצנץ מעליך, שלא תשכח שתמיד יש מישהו שחושב עליך. שולח הלילה קולות לוחשים, שולח הלילה את הירח להאיר את השיחים, ובין השיחים פרחים נסיכים. שלא תשכח שתמיד יש שם מישהו שישיר לך שירים. הלילה משתף, הלילה לא מחפיא. להקשיב ללילה ולמה שהוא מביא.